שלום, אתם מצטרפים לעוד סקירה של קומבינטור, והפעם הבלקברי בול 9900, מכשיר שקיבלנו כאן, אנחנו מוותרים כמובן על פתיחת הקופסה, קיבלנו מכשיר של שיובא בעצם מקנדה, רשת רוג'רס, כאשר כאן שמו עליו רום של אורנג', הרום בעברית מן הסתם. אנחנו נעבור כרגע על כל המפרט של המכשיר, מבחינת כל היציאות והכניסות של המכשיר הזה. ונוכל להציג אותם לפניכם. אז זהו המכשיר הבולד 9900 של בלקברי, מערכת הפעלה OS 7, מסך 2.8 אינץ', זיכרון פנימי של 756 זיכרון מגה, סליחה, 768 רם, ו-8 ג'יגה סטורג' בתוך המכשיר עצמו, מסך 640 על 480 פיקסלים, כמו שאמרנו, 2.8 אינץ', 16 מיליון צבעים. נעבור עכשיו כרגע על כל המפרט של המכשיר עצמו. אז אנחנו נתחיל מהפאה הימנית של המכשיר, אנחנו נחזיק אותו ככה. יש לנו כאן מפאה הימנית, יש לנו את הרוקר, אוקיי? פלוס מינוס מבחינת הווליום, וכפתור ההשתקה או כפתור שניתן לתכנות שלכם. כפתור המצלמה, השאטר, דבר שהוא מאוד נחמד ויעיל מבחינת לחיצה עליו, תפעיל לכם את אפליקציית המצלמה ותתחילו לצלם. בחלקו העליון ניתן לראות שהוא ריק, למעט כפתור הכיבוי והדלקה. צידו השמאלי יש לנו את כניסת האוזניות, 3.5 מילימטר, והמיקרו USB. וחלקו התחתון ערום, כמובן שניתן לראות את גימור הכסף שיש לנו במסגרת, אוקיי, דבר שמקנה למכשיר אחיזה מאוד יציבה או מבחינת מאוד יוקרתי העיצוב הזה. בחלקו האחורי ניתן לראות, אנחנו נניח את זה כאן, יש לנו כאן את הפלאש לד ומצלמת 5 מגה פיקסל שתצלם לכם גם ברזולוציה מבחינת הוידאו 720p. כיסוי אחורי נחמד שמונע טביעות אצבעות בגלל מין אפקט 3D שנמצא בתוך ההדפס הזה פה. מקלדת QWERTY כמו שאתם יכולים לראות, סך הכל 5 לחצנים, הטרקבול המפורסם של בלקברי, ועוד 4, 2 מצידו השמאלי ו2 מצידו הימני, כאשר זה הטלפון, האפשרויות הבלקברי, הטרקבול שגם אותו ניתן לחוץ עליו, וחזור וכיבוי וניתוק השיחה. מקלדת קוורטי כמו שאמרנו, מאוד נוחה מבחינת אולי מול שינוי הבולד ה-9790 שסקרנו פה לא מזמן, שם המקשים הסתיימו ממש על המסגרת עצמה וגרמו להמון החלקות מבחינת מי שרוצה לחוץ על האלט כדי להגיע למספרים, התקשה. טוב, אז אנחנו ניכנס לתוך המכשיר עצמו. כמו שאמרנו קודם, מערכת הפעלה של OS 7 של בלקברי, על כל הדבר הזה מפקד מעבד חד ליבתי במהירות שעון של 1.2, הוא נקרא QC8655, כמי שזה מעניין. מבחינת הסוללה שנמצאת בפנים, היא סוללה של 1230 mAh שתספיק לכם לאזור ה-5.5 שעות דיבור שיחה והמתנה של 307, כל זאת על פי הגדרות יצרן. כמובן שמי שמשתמש במכשיר בצורה מאוד תכופה או צריך את כל הגלישה והווי-פיי וכל הכישוריות שיש למכשיר להציע, כנראה שיצטרך לחבר אותו למטען או לשנה קודם. אז כמו שהקדמנו ואמרנו, זה המכשיר 9900, עכשיו נציג אותו לפניכם. מסך טאץ' מאוד נוח, כמו שאמרנו, 2.8 מבחינת המסך, מגיב בצורה מאוד מאוד טובה, מהירה, לא נתקלנו בלגים או באיטיות, אפילו שזה כביכול מאבד רק חד ליבתי 1.2. נתחיל ככה לזכור את כל הדברים שיש לנו כאן. כמו שאמרנו קודם, הרום שאנחנו קיבלנו הוא עם רום של המכשיר הזה, הוא עם רום של אורנג', ולכן הכל בעברית ובמהירות. נכנסנו לדוגמה להודעות טקסט, חבר, מתחילים, עכשיו אנחנו רוצים לשנות את השפה, לחצנו על כפתור האפשרויות כאן של בלקברי וניתן לבחור, אוקיי, ולחיצה על כל, כמובן שהטלפון שלנו עכשיו לא צרוב עליו מבחינת המקשים או המקלדת,
אותיות בעברית, דברים שאפשר לפתור היום בבתי דפוס מיוחדים שעושים את צריבה על מכשירים. אין פה איזה חידוש מיוחד באפשרויות הכתיבה שלנו. סמיילים נוחים לעבודה, זאת הייתה אפליקציית ה-SMS'ים מבחינת החייגן שלנו. תוכלו לראות שאם היה לנו אנשי קשר פה, אז היינו יכולים לראות את אנשי הקשר ובלחיצה להתקשר אליהם. אם לא, 222, סתם אני אומר, לוחצים, שיחות חירום, כי אין לנו פה סים בפנים. ותוכלו לראות שתוכלו לבחור בין שיחה עם רמקול, השטק, לשים אותו באמתן, הולד, ולהוסיף משתמשים לבצע ועידה. אוקיי, מספר שלי, מספר לא ידוע, אם היה לכם מספר, או אם חסמתם אותו מבחינת אפשרויות הטלפון בפנים. זה היה חייגן, אין פה איזה משהו מיוחד, חדש או מעניין. אני חושב שכל חייגן אחר עושה עבודה אולי קצת יותר ויזואלית ונחמדה. כאן נוכל להעלות את זה. מבחינת המצלמה, אוקיי, אנחנו עכשיו מצלמים במצלמת סטילס שלנו, סך הכל 5 מגה פיקסל, כאשר יש לנו כאן את האפשרות לעשות טאג גיאוגרפי על ידי ה-GPS שמובנה בתוך הזה, אפשרויות של הפלש שנמצאות כאן מצד ימין, ומצבים האוטומטית, זיהוי פנים, דיוקן, נוף, כל בעברית נוח. יש לכם גם את האייקון וגם פירוט על מה כל אחד מהמצבים מבצע. לחיצה, אנחנו נחק את זה, צילום, צילום, ומבחינת מהירות הצילום של הזה, כאשר ניתן לחוץ על התמונות האחרונות ולדפדף בין הצילומי לצילומי לילה שעשינו. דבר חשוב שכדאי לציין הוא שאין פה אוטו-פוקוס על המכשיר עצמו, גם אם תלחצו עם האצבעות. זאת בשונה ל-9790 שסיכרנו פה קודם, שקיבל לאפליקציית המצלמה שלו את האוטו-פוקוס. עוד דבר שהוא אולי מינוס בעניין המצלמה פה, הוא שאין אפשרות לעבור למצב וידאו, אלא עלינו להגיע אל הצילום וידאו על ידי לחיצה על האייקון הנעל, אוקיי? שיביא אותנו למצב וידאו, לחיצה, וזה בעצם מה שיצלם לכם את ה... כן, ניתן לראות פה את כפתור ה... בדרך כלל הוא כפתור ה... סליחה, לא כפתור, נורת ההתראה, שמודיע לנו א' על הודעות או על התקבלות של מיילים או הודעות ברשתות החברתיות שלכם, ובמקרה שלנו גם בעניין הצילומים. נוכל כמובן לראות את הסרטון, לשלוח אותו במייל, לצרף אותו מבחינת קבצים, כדי שנוכל להוריד למחשב אחרי זה או למחוק. זה היה מבחינת הסרטונים. אם אנחנו כבר פה, נציג את הגלריה שלנו. כניסה לגלריה, אנחנו עכשיו ניכנס לספריית תמונות שכבר עשינו בשביל הזה, ותוכלו לראות שניתן להיכנס בזום דאבל טאפינג בשביל זום ופינץ' טו זום, אוקיי, ודפדוף. מבחינת מהירות הדפדוף אתם יכולים לראות פה, אולי לא הכי מהירה אבל היא מספיקה. זה היה מבחינת הגלריה. מבחינת הסרטונים שלנו, אנחנו נציג לכם עכשיו סרטון שמגיע עם המכשיר עצמו. נגביר למקסימום, איכות מאוד גבוהה של המכשיר מבחינת הסאונד. אולי זה היה בדיוק הסוף. זה מגיע מכאן מהספיקר, אפשר לחסום אותו, ספיקר יחידי בודד. תוכלו לראות שאם תרצו גם כפתור האמצע שאמרנו קודם שגורם למיוט, גורם באמת למיוט, תוכלו להגדיר אותו גם בהגדרות המכשיר עצמו. זה היה מבחינת זה. נאמר שמבחינת הקודקים שהוא מנגן, אז זה MP4, WMV, H.263, 264, זה מבחינת מה שהוא נותן. אני מאמין שבאפ וורלד, במרקט של בלקברי, תוכלו למצוא עוד אפליקציות שתוכלו לנגן דברים אחרים. מבחינת
הסאונד או המוזיקה מנגן MP3, EAAC+, WAMA, גם זה לדברים סטנדרטיים שבדרך כלל זה. עכשיו ניכנס לכל השירים, תוכלו לראות שעל ההתחלה תוכלו לראות את הקטלוג בעצם על ידי אומנים. גם פה אוקיי, זה הלחיצה של על ידי הטרקפד, היינו על, נכנסנו, אפשר לעצור, שוב פליי, כמובן שאני אתן לדפדק עם הטרקפד שלנו, עצירה, משהו אולי כן ניכנס ונראה. אם היה לנו פה עוד שירים אז היינו יכולים להציג לכם שירים אחורה וקדימה. ניתן לראות שגם אם נסיט את התמונה או את המכשיר עצמו למצב אופקי או רוחבי, אתם לא תכלו, התמונה לא משתנה. עוד דבר שאני רוצה להראות לכם כמובן זה עניין הדפדפן. אוקיי, כאן אנחנו נמצאים בתוך הסקירה שכבר העלינו כדי לחסוך לכם בעצם את כל תהליך העלייה של הסקירה עצמה. גם פה על ידי לחיצה, אוקיי, ודפדוף ופינץ' טו זום. אנחנו ניכנס עכשיו בשביל שתוכלו לראות את הפונטים. אוקיי, וזאת כדי שתוכלו אולי איכשהו להתרשם מהמסך של 2.8 אינץ' שמציג לכם סקירה בקומבינטור. אבל אין פה איזה חידוש מרנין לגבי עניין האקספלורר. מה שכן אני רוצה לראות פה הוא את עניין של תמיכת הפלאש, שהמכשיר עצמו לא תומך בפלאש. כאן היה אמור להיות באנר כזה, המכשיר לא תומך בפלאש, בטח לא בגרסה הזאת. יש לנו פה עוד, יש לנו את הקלנדר, שזה גם דבר חשוב, לחיצה ארוכה, אפשרויות לפעילות חדשה או כל דבר אחר, הנושא, מקום, אזור זמן. אין פה איזה דברים מיוחדים, אולי מאפיינים והערות שהם אולי דברים שאולי מייחסים יותר לאנשי עסקים מבחינת העניין של שיחת ועידה או סמן כפרטי, כדי לסחרן את זה לאוטלוק או לכל מייל שאתם עובדים איתו. אבל חוץ מזה אין איזה משהו מיוחד. אפשרויות הסושיאל, סושיאל האב שיש לנו כאן של בלקברי. ברגע שהגדרתם את חשבון הפייסבוק שלכם, טוויטר וכן הלאה, תוכלו להיכנס למקום אחד, לקבל נוטיפיקציות, אתם תוכלו לראות ולהבחין בנורת הלד האדומה שתדלק לכם. חוץ מזה גם פה אין איזה משהו מיוחד. עוד דבר שאני רוצה להראות הוא עניין האפשרויות, מכשיר, אודות הגרסה. אוקיי, ניתן לראות את הקרנל, שזה V3.8.7.1. אוקיי, הברנדינג ורז'ן שזה 1.0.107.421M. כל הדברים האלה יופיעו, אני מאמין, בסקירה הכתובה. כמו שאמרנו, כמו שאתם רואים, בלקברי 9900. עוד דבר שאולי נחמד למתקשים או לאלה שחדשים בעולם הבלקברי, יש לנו כאן, תחלות תגיעות חכמות, אלא סימן השאלה פה, מדריך לצעדים הראשונים של הטלפון החכם שלך, וכן כל הטיפים שבלקברי מצאו לנכון להכניס לתוך המכשיר עצמו, בין אם זה פתרון בעיות, טיפים וכן הלאה, על כל הדברים והאפשרויות שיש לנו פה במכשיר. סתם ניכנס, אני יודע, לסרט המובילים, נראה מה הבן, ותוכלו לראות כמו FQA רגיל, עזרה לאנשים חדשים שרוצים ללמוד להכיר את המכשיר שלהם טוב יותר. נגיע לסיכום, הסיכום שלנו על הבלקברי בולד 9900, מכשיר מאוד נחמד, משקלו הוא 130 גרם, תצוגת מסך של 2.8 אינץ', סיום מוברש כאן של המסגרת, כמו שאתם יכולים לראות, נותן לו ברק ובעצם מראה מאוד מרשים. הוא מאוד יציב ביד, המשקל שלו שהוא 130 גרם, כמו אם אני לא טועה הסמסונג גלקסי S2 של T-Mobile ששוקל 135,
מזכיר פחות או יותר ככה הייתה מבחינת המשקל. מצלמת 5 מגה פיקסל מאחורה, פלאש בודד פה, מקלדת קוורטי, עברית, שוב, אנחנו קיבלנו אותו עם מכשיר רום של גרסת תוכנה של אורנג', לכן הכל בעברית. ניתן גם לצרוב אותיות בכל, לא יודע אם בכל, אבל בכל, בבתי דפוס מיוחדים לדבר הזה. אין אוטופוקוס במכשיר, במצלמה, שזה דבר אולי קצת חבל, כי מאחר ב-9790 היה, אז זה מאוד חסר לנו. זהו, מכשיר לאנשי עסקים ולאוהבי בלקברי בעיקר, מאחר ויש לו מעבד חד ליבתי 1.2, וכיום ידוע שכולם הולכים לכיוון המעבד הדו ליבתי, אם לא 4 בקרוב. צ'יפ NFC שהוא מאוד חשוב לעתיד, כן, נקווה שבאמת בישראל תתחיל להשתמש בו. זהו, עד כאן. אנחנו היינו קומבינטור על הבלקברי בולד 9900. תודה ונתראה בסקירה הבאה.